אנחנו ממשיכים עם פינה חדשה שהכנו עבורכם, היא נקראת אם בנט והחבר'ה שלו יאהבו את ישראל קצת יותר, ילדים עד גיל 14 לא יוכלו לראות את זה בלי ההורים. זה השאלה. עוד טיפה. זה בא. אנחנו אוהבים את עם ישראל. אנחנו אוהבים את ארץ ישראל. אנחנו כולנו אוהבים את תורת ישראל ואת חיילי צבא הגנה לישראל. אהבת ישראל חזרה למרכז, אהבת ישראל חזרה לאופנה. זוהי הארץ שלנו, זוהי המולדת שלנו, זוהי הבירה שלנו. אנחנו אוהבים אותה, אנחנו גאים בה. אנחנו אוהבים את ארץ ישראל, היא שלנו, ואנחנו אוהבים אותה. אבל תזכרו, יש שלושה דגלים. יש ארץ ישראל, עם ישראל ותורת ישראל. אין הרצאה שאני מסיימת את הדיון שלי עם בני נוער בלי הנפת הדגל. כזאת אני. הדגל הוא קבוע, נמצא בבגאז', אפשר עכשיו ללכת ותמצא את הדגל בבגאז'. כזאת אני. אנחנו גאים במדינה שלנו, בדגל שלנו, בהמנון שלנו, וזה רק מחזק את דעתי להעביר את חוק הלאום שאנחנו מובילים, כדי להגן בחוק את הסמלים הלאומיים שהם כל כך יקרים לנו. עם ישראל חי! עם ישראל, עם ישראל, עם ישראל חי. זה חיים זה? אני רק מקווה שמירי רכב, כשאם יש לה מעט בעיה באוטו, שהיא לא יוצאת החוצה ומתעטפת בדגל, היא עלולה לה להרג. אם יש לה אותו בבגאז'. אני רק קבע שאורן חזן לא מרדים ככה את התינוקת שלו. היא שומעת במוניטור מהחדר שלו. בנט אומר שהוא אוהב את המדינה, והמדינה צריכה לספר לכולם שהיא נפלה במדרגות. ולא רק בנט, הממשלה הזאת מכה אותנו, האזרחים יום-יום כבר שנתיים וחצי, יש אווירה מתוחה ואלימה, כבר אי אפשר לנשום בבית היהודי הזה. הם אומרים לנו מה ללבוש, ומה לחשוב, ומה להגיד, ומה הרצונות שלנו. עם ישראל רוצה יותר יהדות. רוצה יותר ערכים. הציונות אינה צריכה להמשיך, ואני אומרת כאן, היא גם לא תמשיך, לחוף את ראשה בפני מערכת זכויות פרט. מוכרח שהציבור שלנו ציבור אידיאליסט, שטובת עם ישראל ומדינת ישראל יותר חשובה לו מטובתו הפרטית. עם ישראל, חי! עם ישראל יותר חשוב מכל אחד מאיתנו. מדינת ישראל יותר חשובה מהרצונות שלנו. הציונות יותר חשובה מהזכויות שלי ושל כל אחד מכם. ואני רוצה להגיד לכם, לא, אין יותר אני, יש רק אנחנו. אנחנו רוצה להגיד לכם, לכל אחד מכם, לא, אין אחד, אין מכם, אנחנו רוצה להגיד לנו, שטוב מאוד, נשמע לנו להגיד לנו, הרי אנחנו יודעים מה אנחנו רוצים להגיד לנו, ואם אנחנו לא יודעים מה אנחנו רוצים, בנט יגיד לנו. רגע. איזה שבנט זה עדיין הוא, ואני וכל אחד מכם הפכנו לאנחנו. אני היחידים שחושבים שזה משונה, או שגם אתם מרגיש שבנט דפקו אותנו בזמן שהוא אמרו שהם אוהבים אותנו? המהלך הזה של הממשלה ושל הבית היהודי בפרט לבטל את העני, זה גאוני, כן? זה גאוני. כי אם יגורו בישראל 8 מיליון עני, אז כל אחד ישאל, למה אני לא יכול ללכת בביטחון ברחוב? למה אני צריך ללמוד תורה גם בשיעור פיזיקה? למה אני לא יכול לקנות דירה? למה אני צריכה ללכת עם גרביונים באוגוסט ועם פאה על השיער ואסור לי ללמוד או לשיר או להיבחר לכנסת? אוקיי, להיבחר לכנסת כי אני בת 8, אבל כל השאר... הביטול של העני לטובת האנחנו זה מהלך גאוני. הוא פותר למדינה הרבה בעיות, והצרה היחידה היא שנשארו כל מיני נודניקים שמתעקשים על הרצונות שלהם והזכויות שלהם, ושואלים למה בוטל העני ונשאר רק אנחנו, והתשובה היא שאת ואתה ואתם בחרתם אותם. אז בואו אנחנו נעזור. בואו אנחנו נעזור לממשלה להתגבר על המתנגדים האחרונים, לעשות את המעבר הזה בהדרגה, לחוקק חוקים שיאפשרו לאזרח לעשות דברים שהוא רוצה לטובתו האישית, אבל בתמורה הוא יצא לעשות עוד משהו לטובת המדינה.